אם מי שקורא את ההיסטוריה של משרד התחבורה, אפילו באתר הרשמי שלו, רואה שאפשר לקרוא לזה היסטוריה של ועדות. משרד התחבורה מכנס הרבה מאוד ועדות, מתייעץ עם הרבה מומחים, לא תמיד היצעות האלה מתקבלות, ועכשיו יש ועדה נוספת להסעת המונים, שאנחנו מנסים אולי קצת להבין מה התועלת שתהיה בה, אם אנחנו נראה כבר תוכניות לטווח הרחוק יותר, איזה מחלוקות צריך להכריע כאן בין רכבות, אוטובוסים, אולי שיטות אחרות, בחיפה גם מדברים על רכבל. אז אנחנו מבקשים מיהודה אלבז, שהוא משמש כממלא מקום סמנכ"ל היבשה במשרד התחבורה, שקצת תספר לנו על הוועדה, המסקנות שלה, ומה אנחנו הולכים לראות גם בשטח. שלום. בוקר טוב, אנחנו... אני אציג פה עיקר מסקנות של צוות בין משרדי שבדק, שהתמנתי על פי החלטת ממשלה, ובדק את הצרכים של המערכות התחבורה הציבורית שלנו בתחום התכנון וההשקעה, בתחום התכנון וההשקעה באזורים מטרופוליניים. אני רוצה להגיד לכם שלמרות מה שנראה כמה זה לא בעיה רק שלנו, בעיה של כל העולם, אני חוזר עכשיו, הייתי בכנס בצרפת שהמוטיב המרכזי שלו היה איך לשפר ניידות באזורי גודש ובאזורים שכבר נעשה את רוב הדברים שאנחנו חושבים שצריך לעשות, ועדיין צריך לשפר את היהדות על מנת לאפשר את הצמיחה הכלכלית של האזורים האלו, ואנחנו מדברים על רוב, על רוב המטרופולינים במערב אירופה, והם עדיין שואלים את השאלות האלו, וזה לא פשוט, אין תשובות פשוטות, זה הכל מערכות מאוד מאוד מורכבות. בעצם, אם אנחנו חושבים שיש גודש היום במדינת ישראל, אנחנו קצת טועים. הסכנה שלנו זה שיהיה עוד יותר גודש. השקף הזה מראה לנו קצת מה שיכול לקרות לנו, ואתם יכולים לראות פה את התמונה של הצירים שמשנים צבע ועוברים ממצב של מעט גודש להרבה גודש, וצירים נוספים שמקבלים עובי של גודש. לצערי הרב, כמו שאני אומר, זה לא בעיה רק שלנו. דוגמה קטנה של אזורים בארצות הברית, שנחשבים לאזורים מאוד מאוד מפותחים, וגם להם יש בעיית גודש, וגם להם יש גידול ב... ותסתכלו על המגמה, וגם להם יש גידול ב... בגודש, ואם אתם רואים פה איזשהו מגמה בסוף שאיזשהו שיפור, אל תתלהבו, זה בגלל המשבר. אל תתלהבו, זה בגלל המשבר. הירידה מ-2008 זה המשבר הכלכלי בארצות הברית. אז לא להתלהב, הבעיית גודש היא בעיה של כולנו, בעיה של כולם, וכולם מנסים להתמודד איתו. מה קורה אצלנו? המסקנות שלנו בגדול מבחינת ההתפתחות של הגודש, שהמערכות המתן שאנחנו מתכננים כרגע, הן כבר מתוכננות וכבר נכנסו, ושמעתם היום בחלק מהדברים גם מאוזי, גם ירון, גם מכל מיני, ואני בטוח שתמשיכו לשמוע. המערכות המתן אינם מספיקות כדי להתמודד עם בעיות הגודש. אולי מספיקות כדי קצת לעזור למשק להמשיך להתפתח, אבל אין בה, מבחינת טיפול בגודש, אין בהם איזושהי פתרון. סליחה, מה זה מתן? מתן, מערכות... תחבורה טירת נוסעים, זה מערכות הסעת המונים. אני מתנצל, אנחנו רגילים לקרוא לזה מתן, אבל כן, זה כל המערכות שבהן יש זכויות דרך לתחבורה ציבורית.
עוד דרך מיידיות תעבורה ציבורית, זה יכול להיות BRT, יכול להיות LSD, יכול להיות מטרו, יכול להיות רכבת כבדה. התוכניות המרכזיות לא התמודדו, הקיימות לא התמודדו עם בעיות הקודש. זה יקרה בצורה... פה אתם רואים איזשהו ניסיון להתמודד עם הבעיה המספרית. לא להגיד הרבה, מעט, השאלה כמה. אם אנחנו לא נעשה כלום, בעוד 20 שנה, נבזבז עוד שעה נוספת על הכביש. כל יום, כל אחד מאיתנו. אנחנו נבזבז 850 מיליון שעות. זה הפסד כספי אדיר. אדיר. כדי להתמודד עם זה צריך היום להשקיע. כל ה... ירון דיבר איתנו על התוכנית המאוד מאוד שאפתנית של, של, של רכבת ישראל, בסדר גודל של כרגע התוכנית הקיימת של 20 מיליארד שקל. אנחנו נפסיד 25 מיליארד שקל בשנה, בעוד 20 שנה אם לא נעשה, אם לא נעשה מה שאנחנו יכולים לעשות היום. מה שאנחנו משקיעים כיום זה רחוק מלהיות מספיק למה שצריך. צריך להודות שאנחנו לא רחוק מהגבול היכולת שלנו להשקיע. הבעיה היא לא פשוטה. בואו קצת נתונים עולמיים. איפה אנחנו נמצאים כיום אם אנחנו לוקחים אורך תשתית תחבורה ציבורית לנפש? אז מה אנחנו רואים מול הערים הכי שאנחנו רוצים להשתייך אליהם, כמו מערב אירופה, ארצות הברית? אנחנו רחוק מאוד. אם בממוצע העולמית יש כ-150 מטר לאלף איש מבחינת תשתית תחבורה ציבורית, במדינת ישראל, במטרופולין הכי מושקעת כיום, הכי מושקעת מבחינת נת"צים, ופה יש כל הנת"צים, במטרופולין הכי מושקעת מבחינת רכבת ונת"צים, אנחנו ב-14 מטר לנפש. לא שומעים אותך, דבר אולי יותר למיקרופון. אוקיי, אנחנו ב-14 מטר לנפש. זאת אומרת שהפער שלנו מול הממוצע העולמי הוא ענק. בוא דקה נתמודד עם העצה. בוא נראה מה העצה. אנחנו נמצאים קרוב ל-50 קילומטר פר נפש של הצעת שירות בתחבורה ציבורית. היום, לכל אחד מאיתנו שגר במדינת ישראל, המערכת מציעה לנו בשנה 50 קילומטר תחבורה ציבורית. הממוצע העולמי, אם אני לוקח את המטרופולינים שאנחנו רוצים להשתייך אליהם, נמצאת מסביב ל-100. זאת אומרת שאנחנו מדברים על הכפלת השירות. אם אנחנו רוצים להיות כמו ערים אחרות, אנחנו צריכים להכפיל את השירות. בעיה לא פחות כאובה. אם כיום הממוצע של המהירות המסחרית של הרשתות תחבורה ציבורית היא 16 קמ"ש, אם אנחנו רוצים להשתייך לעולם המערבי, אנחנו צריכים להציע שירות של בערך 25 קמ"ש. אם אנחנו מסתכלים היום על התוצאה, סך הכל כמה משתמשים בתחבורה ציבורית לעומת הערים האחרות? אז אם היום אנחנו משתמשים כ-133 נסיעות בתחבורה ציבורית בשנה לאדם,
לתושב, אנחנו שואפים ל-270. אנחנו שואפים ל-270. זה הכפלה. עכשיו, כשאתה מסתכל לעומק ואתה רואה איך הם עושים את זה במדינות האחרות, באיזה אמצעים הם עושים את זה, אתה רואה משהו מפתיע, מה שלא חשבנו, מה שאולי בהסתכלות פשוטה על הדברים אנחנו לא יכולים לזהות את זה. זה עדיין, במקומות שיש הכי הרבה שימוש בתחבורה ציבורית, הרוב נמצא באוטובוסים. הרוב נמצא באוטובוסים. הפתעה, נכון? חשבנו שרק כשיהיה רכבות קלות ורכבות תחתיות תשתמשו יותר בתחבורה ציבורית. זה לא נכון. זה לא נכון. עיקר השימוש בתחבורה ציבורית, גם במדינות שיש בהן מערכות הסעת המונים כבדות, רכבות, רכבות קלות, רכבות תחתיות, נעשה באוטובוסים. אני לא אומר שלא צריך זה, לא צריך זה, רק השילוב ביניהם נותן רמה מאוד גבוהה של שימוש בתחבורה ציבורית. אם אנחנו מסתכלים את הסיטואציה שלנו, לדוגמה בתחבורה ציבורית במטרופולין תל אביב, אנחנו נמצאים ב-100 נסיעות בתחבורה ציבורית, זה לא ארצי, זה רק תל אביב, ב-100 נסיעות בתחבורה ציבורית שעיקר נמסע באוטובוסים, אם אנחנו רוצים להשתייך לאזורים בארץ, לא צריך להוריד את האוטובוסים, צריך להוסיף את הרכבות. וזה בדיוק מה שלדוגמה עשינו בירושלים. לא החלפנו אוטובוס ברכבת, אלא הוספנו רכבת על האוטובוסים. זה לא מדויק. זה מדויק. מי שאומר דברים אחרים לא מבין או לא יודע. לא, מי שאומר דברים אחרים לא מבין או לא יודע. הוספנו... זה הסכם עם סיטיפס. תאמין לי, אני יודע הכל. אבל אני יודע הכל הרבה יותר ממך. אז אני רוצה להגיד לכם שהוספנו רכבת על האוטובוסים. לא ירד אוטובוס אחד בירושלים. הוספנו 20% שירות בשנתיים האחרונות. מי שאומר דברים אחרים, לא יודע. או רוצה, או רוצה, או רוצה להיראות אחרת. רוצה להישמע אחרת. העובדות הן כאלה. יש קווים שמשנה... העובדות הן כאלה. דקה, אני לא רוצה להתווכח. אני רק אומר, יש קווים שמתבטלים, זה לא מדויק. יש קווים? יש קווים שמתבטלים. השירות עולה בסך הכל. כן, יש קווים שמתבטלים, אבל השירות עולה בסך הכל. זה מה שאתה אומר. בסדר, אבל שדייק. חייב. הוא אומר שמספר האוטובוסים לא קטן, זה לא משהו מאוד קטן. הקווים, גרבו, הקווים, מספר האוטובוסים לא קטן. תעזבו, נו, חברים, אני אומר לכם, אל תסתכלו על דברים לא נכונים, תסתכלו על דברים הנכונים. אנחנו בסופו של דבר צריכים להבין מה גודל המטלות שעומדות לפנינו, מה יש לנו לעשות. והטענות הקטנות האלו, האם יש קו אוטובוס, אני יכול לנסוע באוטובוס, לא יכול לנסוע, מעניין, בעיקר כמה אנשים. בוא נסתכל איך מתמודדים עם ה... איך מתמודדים. אם אני מסתכל, יש לכם מצד ימין את העמודה של ערים, ומצד שמאל את התמונת מצב המטרופוליני באותם מקומות. מה אתה רואה? אתה רואה שגם אם הגיעו לאחוז השימוש בתחבורה ציבורית מאוד גבוה במערכות העירוניות, בלב המטרופולין, אתה יכול להסביר שוב מה רואה? בצד ימין, המודל ספליט, הפיצול בין רכב פרטי לתחבורה ציבורית במרכזי ערים. בצד שמאל, אותו פיצול בכלל המטרופולין האזורית. לפעמים הנתונים הם רק אחד מהם, אז יש לבן בצד השני, כי לפעמים אין לנו נתונים, או כל הנתונים הם או מטרופולינים או עירוניים. אבל הסיטואציה שגם אם אתה מסתכל על הדוגמה של אמסטרדם, שאחוז השימוש בתחבורה פנימית העירונית לתחבורה ציבורית מאוד גבוה, בסביבות 47%, אם אתה מסתכל על המטרופולין אמסטרדם, אחוז השימוש בתחבורה ציבורית יורד ל-17%.
לשם דוגמה, בישראל אנחנו בממוצע של 23%, נחשב כממוצע ארצית או אזורית מאוד גבוה בעולם. נחשב. אם אתה מסתכל, אם אתה מסתכל על, על לדוגמה, על מה אפשר לקחת? פריז, פריז איל דה פרנס, שאני קצת מכיר, אתה מדבר, שלדעתי יש אחד מהמערכות התחבורה הציבורית הטובות בעולם, במערכת הזאת יש 57% שימוש בתחבורה ציבורית, זאת אומרת שבפריז רוב הנסיעות נעשות בתחבורה ציבורית. מה קורה במטרופולין? אין מטרופולין? אין לנו כאן את הנתונים של המטרופולין. זה לא שאין, יש מטרופולין, אין לנו כאן את הנתונים של המטרופולין. במטרופולין זה הרבה יותר נמוך, ועובדה שעכשיו ממשלת צרפת הולך להשקיע מאות מיליארדים בהקמת מערכת מטרו מטרופולינית. ויש שם, אני למיטב הבנתי, את החלום של כל מטרופולין אחר. את החלום של כל מטרופולין אחר. ויש שם רכבות פרבריות, רכבות אזוריות, רכבות עירוניות, LRT, BRT, נטצים, יש הכל. עדיין המודל ספליט הוא טוב, הוא לא 100% תחבורה ציבורית, הוא לא 80% תחבורה ציבורית, הוא לא 70% תחבורה ציבורית. זה לא נתוני שעת שיא, נכון? לא, נתונים ימיים, יומיים. מה שקובע זה שעת שיא, שעות הגודל שלך אנשים נוסעים. כן, זה לא רק מה שקובע. אם אתה מסתכל, זה סך הכל, בוודאי שיש התנהגות שיא ושפל, אבל כשאתה מסתכל על הנתונים הכולם, אתה מקבל תמונה. אין ספק שאם אתה מסתכל לדוגמה, אז אני אגיד לכם, אבל גם אצלנו, בואו לא לטעות, גם אצלנו המצב הוא לא כזה גרוע אם אתה מסתכל בדברים ספציפיים. זה נכון שאם אתה מסתכל על פריז לדוגמה, בחדירה בלב פריז, חדירה בלב פריז בשעת שיא בוקר, אתה מקבל 65% תחבורה ציבורית, 67% תחבורה ציבורית. אבל מה המצב אצלנו בחדירה לב מטרופולין בתחבורה ציבורית? מישהו יודע? מי אמר 20%? זה מישהו שלא מבין. 23% בממוצע ארצית. 23% בממוצע ארצית. קרוב למשהו כמו 40%. קרוב למשהו כמו 40%. 37-38%. אנחנו צריכים להשוות דברים, תפוחים עם תפוחים ועגבניות עם עגבניות. אנחנו גם צריכים לקחת בחשבון. אנחנו גם צריכים לקחת בחשבון שהחוסר בתשתיות שלנו הוא מובהק. זה מה שהראיתי בהתחלה. אין לנו תשתית ייחודית לטיפול התחבורה הציבורית. ההתמודדות שלנו יכולה להתחיל רק כשאנחנו נצליח להתמודד עם, להשלים את הפערים. אבל היעדים שלנו הם אלה. היעדים שלנו הם אלה. לא לטעות. בוא אני לא רוצה להיכנס להרצאה של אשר דולב ייתן עוד מעט, אבל רק איזה מקדימון קטן, רק איזה מקדימון קטן. אחד מהבעיות, כשאתה מסתכל על מצב נתון של היום, מה יש וכמה מקומות אחרים השקיעו בתחבורה ציבורית, אתה מגלה שההשקעה הממוצעת פר תושב בערי אירופה היא בסדר גודל במצטבר של 10,000 יורו לתושב. 10,000 יורו לתושב זה הרבה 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 יותר שמה שהושקע אצלנו עד עכשיו. אנחנו נמצאים ב-1.4 אלף יורו לתושב בסך הכל המטרופולינים, אחרי שאנחנו כבר התחלנו ויש רכבות ואנחנו משקיעים ברכבות ואנחנו עשינו הרבה דברים. אז המרחק הוא רב בין מה ש... בין המצב של התשתיות של התחבורה הציבורית באירופה מול המצב של התשתיות התחבורה הציבורית אצלנו. אנחנו על גבול היכולת שלנו מבחינת טיוב המערכת, אפשר פה עוד קצת, עוד שם, אבל אנחנו על גבול היכולת שלנו בטיוב המערכת
בהגדלת היקף הפעילות שלנו מבחינת התחבורה הציבורית ללא תשתית ייחודית. כן, אפילו פחות כמה השוואות כדי להראות איפה אנחנו נמצאים ואיפה אנחנו צריכים להגיע. אם אני לוקח את היצד תחבורה ציבורית, מספר קילומטר רכב בתחבורה ציבורית לתושב, בירושלים, תל אביב וחיפה חילקנו, מטרופולין באר שבע שמנו אותו לדוגמה, אבל אתם רואים שהבעיות של מטרופולין באר שבע לא דומות לבעיות של המטרופולינים האחרים. אם היעד שלנו הוא כ-100 קילומטר לתושב לשנה, אנחנו ברוב המטרופולינים עדיין רחוקים מהיעד. אנחנו צריכים יותר מלהכפיל את היצע השירות. זה אומר הרבה, לא רק על ההשקעה הדרושה, זה אומר גם על הכסף שצריך להשקיע גם בסובסידיות, בטיפול השוטף. כי להכפיל את היצע השירות זה לסבסד כפול. ואם אנחנו כבר נמצאים כיום בהשקעות של בסדרי גודל של 4 מיליארד שקל בשנה בסובסידיות, זה אומר הרבה על מה שצריך שיקרה. המהירות הממוצעת, וזה הפער הגדול והמרכזי שלנו, המהירות הממוצעת נמצאת מאוד מאוד נמוכה. אם בירושלים, תל אביב וחיפה, אנחנו בסביבות בין 16 ל-19, זה תלוי ב... אני מדבר על שעצי. בין 16 ל-19 קילומטר לשעה, מבחינת המהירות של הרשת, כדי להגיע ל-25% זה הבדל מהותי. זה הבדל מהותי. לשם דוגמה, ואני אתן לכם פה דוגמה, אנחנו לא צופים שהמערכות המתוכננות, ארבע קווי רכבת קלה בירושלים ושבע קווי מתן בתל אביב ישנו את המהירות. אנחנו לא צופים שישנו את המהירות של התחבורה הציבורית, כי עדיין התחבורה הציבורית היא תלויה במעברים בין קווים לקווים וכן הלאה, ואנחנו בשביל להגיע ליעד צריכים לעשות משהו אחר. אז היעד שלנו הוא שונה. אני, כדי לסיים, ואתם יכולים לראות פה את המדדים ששמנו על הגודל המטלות שמחכות לנו, אני, כדי לסיים, אני אתן לכם דוגמה קטנה. בואו תסתכלו בצד שמאל את המפה של קווי המתן המתוכננים. עם עיגול קטן של 300 מטר ו-500 מטר מסביב לתחנות המתוכננות. נלקחו בחשבון גם רכבת ישראל, גם השבע קווי המתן של נטע. בואו תסתכלו, אם הכיסוי הרשת במרכז תל אביב ובלב המטרופולין הוא נראה לא רע, בואו תסתכלו, הטבעת השנייה זה מתחיל להתדלדל, ובואו תסתכלו המבט האמיתי של כלל המטרופולין בצד ימין, אתם תראו שבטבעת השלישית בכלל אנחנו לא מתכננים לשרת. אנחנו לא מתכננים לשרת. וזאת הבעיה המרכזית שלנו. אנחנו צריכים להשלים את הרשת, הן ברמת התכנון והן ברמת התפעול, ואנחנו צריכים להשלים את הרשת של מערכות הסעת המונים, למלא את החורים שבטבעת השנייה בעדיפות ראשונה, ולתכנן מערכות הסעת המונים לאזורים פריפריאליים של המטרופולין, לא רק לערים הרחוקים של תוכנית נתיבי ישראל, אבל פה לאזורים שלנו אנחנו לא נותנים שירות מספיק טוב. תודה רבה.